היי בנות, אני ליאם והיום אני אעשה לכם סרטון של ספירלות, זה גם סלסולים קוראים לזה. אז נכנסים לפוטוסקייפ, הנה זה, נכנסים אליו, זה מה שרואים במסך, לוחצים על עריכת תמונות, זה הסמל עם המצלמה. זה מה שנכנה היום את הספירלה הזאת. אוקיי, אז מה עושים? קודם כל בוחרים תמונה, הנה בצד יש לך כאן מלא תמונות. אני בחרתי את התמונה הזאתי, הנה. ואז לוחצים על עצמים, ואז על הוספת תמונה, ואז על התצלום. בוחרים את אותה תמונה ששמנו פה, בוחרים את אותה תמונה מפה. הנה התמונה שלי, שנייה. הנה התמונה שלי, אתם רואים? לוחצים עליה פעמיים, נשים כאן בצד, ואז מחברים אותה שיראו שזה ממש מחובר, ואז לוחצים על אובייקטים פלוס תמונה, ואז זה מסומן לך תחום. האובייקטים גדול מתחום התמונה כדי להכלילם. יש להגדיל את שטח התמונה, אז את לוחצת כאן, ואז כאן זה אמור להיות עם לבן, ואז את רושמת על בצע. הולכת שוב פעם לעצמים ולהוספת תמונה, ובוחרת עכשיו ספירלה. הנה, אלה הספירלות שיש לי כאן, ונגיד עכשיו אני רוצה לעשות את הספירלה הזאת. הנה, אתם עושים בצע, נשים אותה ככה. לוחצים שוב פעם על אובייקטים פלוס תמונה, עושים על האישור, מגדילים את התמונה. לוחצים על האנגלית הזה, ואז יש כאן את זה, אתם עושים על הבינוני. אוקיי, ועכשיו אתם עושים ככה. אתם רואים? סליחה, לא יצא לי טוב פשוט. סליחה, שוב פעם, לא יצא לי טוב. פשוט זה צריך מלא ריכוז, ואני לא כזאת מרוכזת עכשיו. הנה. ועכשיו אני עושה את זה, אתם רואים? ככה. אבל לא למחוק ממש את הכל כדי שיראו את התמונה שמה. אתם רואים איך אני עושה? אני מוחקת את זה בעדינות. ואני משאירה את זה כאילו זה סלסול כזה מאחורה, הבנתם? כאילו אם זה בא מפה אז אני נפגש איתו כאן. ואז אני מדלגת על אחד והולכת עם השני, משאירה לו באמצע פתוח ועוברת לכאן. הנה. אתם רואים? זה יצא ממש כזה חמוד. ככה אני עושה, וכאן אני אעשה עוד אחד. הנה, ראיתם? זה יצא ממש כאן. עכשיו אנחנו לוחצות על חתוך, ועושות חיתוך חופשי, וחותכות את החלק הזה. ממש, ואז עושות חתוך. הנה, חתכנו. מגדילות את התמונה. הנה. ואתם לוחצים על עצמים ועל ההוספת טקסט, ואני כותבת נגיד נגיד הספירלה של, אני עושה את זה נגיד בצבע ירוק, זוהר שהתמונה על זה. עושה את זה כתב קטן כזה חמוד, הנה נגיד כזה. הנה הספירלה של, ואז את השם שלך או השם של הילדה שאת מעצבת לה את זה. הנה הספירלה שלי, אבל אני עשיתי נגיד, ואת יכולה להוסיף לזה
ללחוץ על הלב פה, ולהוסיף לזה נגיד לבבות, הנה אני אוסיף כאן לב כזה גדול, ואני אקטין אותו קצת, כדי שיראה בו גודל, ואני אזיז, נגיד ככה, אתן רואות, וכאן אתם עושות את השם של הקבוצה שלכם, אם אתם רוצים שיהיה קטריד. שנייה, אני לא זוכרת את השם של הקבוצה שלי כל כך בעל פה. הנה הקבוצה שלי, מי שלא יודעת. הנה, זאת קבוצה ממש חמודה ופעילה. אני מנהלת אותה לבד, וב-200 לייקים יש תחרות מנהלות. פתחתי אותה אתמול רק, הנה השם. זו תמונה. יש כאן כל מיני תמונות מגניבות כאלה שאפשר גם לקחת לקבוצות שלו שלך, שנגיד בנות את זה ואת זה. הנה. אתן רואות? מקטינות קצת את השם, שלא ממש יחשבו שעשיתן את זה וזה. אתן יכולות לעשות את זה באותו צבע, בצבע שונה. אני עשיתי את זה באותו צבע, ואז אתם עושות שמור. שמור בשם אם אתם רוצים, וזה. אוקיי, אז אני הייתי ליאל מוכנה. מקווה שאהבתם את המדריך שלי. תודה. וביי. והנה, לכל מי שרוצה את הפייסבוק שלי, הנה הפייסבוק שלי, הנה התמונה, ליאל מוכנה, טיילור סוויפט. אתם רואים? זה הפייסבוק שלי. אז מקווה שאהבתם את הסרטון. ואם זה קשה לכם להכין את זה ונתקלתם באיזושהי בעיה, אז תמיד תוכלו לפנות אליי. תודה. ביי ביי.